שלום לכולם. הרבה זמן שלא היה סרטון הרגיל. חזרתי, כאילו לא חזרתי בכללי, יותר נכון לסרטונים עצמם. אין כל כך משהו שאפשר לעשות אותו. אז אני זוכר בסרטון, אני חושב שזה כן הסרטון האחרון, אמרתי שיש סקר של מה אתם מעדיפים, מה אתם רוצים שאני אעשה מה אתם רוצים שאני אעשה שאני משחק מעטפות, בסרטונים הרגילים, מה תרצו שאני אעשה את האובג'קטיבס ו-SBC, לעשות דרפטים, לעשות או לפתוח את החבילות האלה. טוב, אז יאללה. אז עצרתי את הסרטון לרגע, לא יכולתי לדבר. אז או לעשות את הדרפטים, או לעשות, לפתוח את החבילות האלה, את האובג'קטיבס ואת SBC. אפילו שכחתי להגיד אם אפשר לעשות את הדבר הזה, שזה גם נחמד לשחק את זה. זה מאוד מאוד קשה, אבל בסדר, נראה. עכשיו אני הולך לבדוק בסקר. נראה, עכשיו ניכנס ליוטיוב. ונראה מה יש בנו. בסקר עצמו, לא יודע, נראה לי עדיין 2 הצבעות, זה סקר חלש. זה, הנה 7 הצבעות, טוב. רובם רוצים שאני תעשה את משימות, שזה SBC ו-Objectives, תפתח את כל החבילות של המשימות, גם, כאילו, עכשיו אני אעשה משימות, אני אקבל מהן חבילות, אני אפתח את החבילות האלה של מה שקיבלתי, וגם מה שלא פתחת בעבר, כמו פיקים וכל הדברים האלה. אז זהו. הנה. רק רגע, אני אעצור עוד פעם. טוב, אז חזרנו. בואו נבדוק עוד פעם. אז כן, וחלק גם רצו שאני אעשה המשימות של הדראפט, כאילו לעשות את המשימה היומית שיש בדראפט, ועל הדרך גם לעשות את הטורניר, סתם עכשיו של הדיסטפנו ודברים כאלה. אז כן, זה מה שאנחנו נעשה, את התשובה האחרונה. מלא זמן שלא היה סרטון, סוף סוף זה חזר. יאללה. באמת, כנסו לסרטון הזה, אני כל כך יצאתי נחס מכל החבילות, עם הכל, באמת יצאתי נחס מהחיים, כנסו לזה, תנו לזה לייק, אבל באמת, יצאתי מאוד מאוד נחס. אתם לא, אמרתי, כנסו ותבינו. טוב, אני כל שניה אעצור את הסרטון, אז כן. סתם כדי שתראו את הקלפים. רונלדו, מסי, דונרומה 99, טוטי, מסי, ונדייק, ויני, רשפורד. מבטיח לכם, אני כל הזמן שיש מישהו לידי, אני נותן לו לפתוח את החבילה. ברגע שהוא פותח, זה המזל הכי גדול שיש. עכשיו לידי מישהו, אבל סתם דוגמה, לא יודע, נתתי לאיזה חבר שהיה לידי, הוא פתח, הוציא לי רשפורד. סתם דוגמה, נתתי לעוד איזה חבר, הוציא לי פוגבה. ככה זה תמיד, באמת, זה אחד המזלות. אני כל הזמן עושה את זה. קיצר, זה כל הקלפים. יגיטורה וג'ינולה גם קיבלתי. היום ממש, אני אמרתי לעצמי, בוא, אני אעשה, זה, לאפליקציה הזאת קוראים מוביזן, אמרתי לעצמי, יאללה, נו בוא, פעם אחת נפתח חבילה טובה, ולא נדליק מוביזן, כי מוביזן ככה אני יכול לסלם לכם שורטים וכל זה, אז
אז הנה, מי שיצא לי מחבילה, לבנדובסקי סוף סוף. וזה אומר שאני לא הולך לצלם הרבה שירותים על חבילות, כי זה כנראה לי שיש לי מזל עם זה. קיצור, אנחנו נעשה את מה שרציתם שנעשה. אובייקטייבס, וכן, וגם את אני רוצה, אז כל מה שעד עכשיו תמחקו, עכשיו אנחנו כנראה מתחילים את הסרטון. וכן, אני רוצה באובייקטייבס להתחיל עם דה בריין. הנה, כבר ראיתם אותו ולסיים אותו, למרות שאין לו דברים מעניינים. רגע. אני עכשיו בודק אם יש לי אותו. אם אין לי אותו, אני עושה אותו. אז בואו נבדוק. Team of the Week. הנה. דה בריין הזה, כן. אז דה בריין 92, בואו נראה, כן, ככה הוא מסתכל לצד ימין. עכשיו בואו נראה אם זה באמת הוא. שנייה. כן, יש לי אותו. זה לא צריך. שנייה, אני אעצור עוד פעם את הסרטון. טוב חבר'ה, אני עוצר כל שנייה את זה. זה נראה לכם כאילו אני אומר, טוב אני עוצר, ואז פתאום אני כאילו, אבל זה היה באמת איזו הפסקה של איזה 5 דקות. בלוקסיניו. בטח פרק מעניין. טוב, כן. SBC, מישהו רוצה לראות מה עשיתי? 5, 4, 8, 4, 6, 4, 4, 4, 4, 4, 2, 1, 1, 1, 7, 1, 20 מ-20, סיימתי את הליגה, 1, 2, 0, 20 מ-20, 0, 0, 3, 0, 2, 20 מ-20, 0, 0, 1, 20 מ-20, 0, 0, 0, 0, 0, 0. טוב, את כל הליגות סיימתי, פרמייר ליג, לליגה, בונדס ליגה והכל. עכשיו בוא נגיד דברים שהם 0 או 2 או 3 וזה, כמו ליזרוזו ונילמר וזה, או וידיץ' ודידה, אני הולך לעשות עליהם את ה-SBC. אבל אמרתי, בוא נתחיל עם אובייקטייבס, מהראשון עד האחרון. בנזמה אני צריך, בנזמה אין לי אותו, ואם אני אעשה אותו, זה האחרון שלי בקארט שלנו. תסתכלו. הנה בואו ניכנס לפה. הוא האחרון, בנזמה האחרון. הנה 568 מתוך 569. הנה כולם פה מלאים מושלמים. אוקיי, הנה. שלא תגידו משהו. הנה עד למטה. כולם מושלמים. אז בנזמה אני חייב לעשות אותו כדי לסיים את כל הרר גולד, שזה מטורף, ואני מה זה רוצה את זה דחוף, ואני לא מקבל אותו, בקושי מקבל אותו. אז האובייקטייבס הראשון שלנו הוא יהיה קרים בנזמה גולד, שבמשימה הראשונה אנחנו נצטרך לעשות ליון, 1 מליון, 2 ממדריד, 8 דגלים שונים ו-97 זה 97 כימיה. אוקיי, אז בואו ננסה לקחת 1 מיליון או מריאל מדריד. זה קשה, אבל נעשה. והנה בונדסליגה של לא, זה דפוק אני. ליאון. אין גם הרבה קלפים לליון, כאילו זה לא... קשה גם להוציא אותם בכללי, גם אם יש להם. זה לא קבוצה. הנה, איזה פי יש לי אני. טוב, עכשיו ריאל מדריד, אם יוצא לי, וואלה, אני ביש מזל. בואו נראה פה. לא יודע, חייב אייקון, שיהיה לנו כימיה. זה, לריאל מדריד בטוח יצא לנו, אנחנו צריכים אייקון. טוב, עכשיו כל הכימיה מתחילה. בלם פרמייר ליג, יופי, יאללה, vamos. קוטיניו, כן. יש לנו כבר, אז זה עצרה בין זה. אוקיי.
מצוין. לא, יש לנו את הליסון, אז דפוק אני. הנה קרבחל, יופי לנו, הוא גם טוב עם לפורט, איזה יופי. מצוין. הנה עוד אחד יצא לנו מיליון. זידן! מה אנחנו עושים? יואו! קודם כל טריפייר, אנחנו חייבים לכימיה עם סלח ולפורט, כי הוא על כלל הפריימר ליג. זידן, אנחנו צריכים תמיד שיהיה לנו עם זה כימיה. וזנתי, יהיה לנו כאילו גם לסלח, אבל שחקן מדריד שמה. וואי. טוב, טריפייר כנראה ירד מהעניין. אני אקח את זידן. יופי, הוא נותן לנו עוד יותר הרבה כימיה. הנה קרם בנזמה, יופי, סוף סוף הגיע, וואי. הכימיה משתלבת פה בול. היא מעלה, אני לא יודע מה לעשות כבר. טוב, וואי. טוב, אני אלך על שוער. לא מאמין, איזה טיפש אני. מה אנחנו עושים עכשיו? וואי, מבטיח, זה יצא מושלם. זה יצא באמת מושלם. רגע. וואי. טוב, אין כלום. הנה, עוד פעם אני אעצור. וחזרתי, טוב, קדימה. הגעתי למסקנה, וזה יותר נכון, זה מה שצריך לעשות. אין מצב שיצא מהדראפט הזה טוב. ממש לא. כאילו זה לא יכול לקרות. עכשיו נעשה ריסטארט. ואני חייב לעשות, אני צריך לעשות, חדש דחוף, וואי. מבטיח, אם לא היו עוצרים אותי פעם אחת, הייתי מגיע פה כבר ל-20 דקות פלוס, והיה אחלה של סרטון. אבל אני כל שניה מתעכב, שולחים לי הודעות, פותחים לי את הדלת, אני לא יכול. טוב, רובן דיאס, אמבפה, טוב, צריך ריאל מדריד הזה, אז נלך על רובן. יופי, איזה יופי. יופי, אין, האיקונים יוצאים בלי סוף ואני מת על זה, זה פשוט טוב. כל כך עוזר, זה מצוין. צריך שחקן מדריד. ליון, שחקן ליון יותר חשוב, באמת. צריך אחד ליון. אני מסודר. יש! יופי! אוי, אין לי כוח כבר. יאללה. וואי. איי.
אתם כאילו רואים את זה חלק, אבל אתם לא יודעים כמה אני עובר, כמה אני... וואי. אין לי כוח לזה, אני כבר מותש, כל שניה מישהו קורא לי הודעות, זה. טוב, ירדתי מבנזמה, אין לי כוח אליו באמת. עכשיו נעשה משימות כאלה כיפיות, כמו המשימה שאנחנו עושים עכשיו. יאללה, נו, מה אכפת לי? בוא. כך. אין לי חלוץ של מדריד, כאילו מה? עכשיו צריך לבזבז 2 כאלה על כלום, באמת על כלום. על 4 יותר נכון, 4. טוב, בנזמה הראשון. אחריו יגיע... בנזמה ואז אסנסיו. טוב. אסנסיו כמה הוא? כמה? 89. אז בואו נקנה אותו בכבוד. כמובן שנצטרך לבזבז סתם 2 טוקנים. כאילו שתבינו על מה אני עושה את זה, על אשכרה. אשכרה, אני בשוק, ואני מקבל מזה חבילה של 92 פלוס. איזה דפוק זה. זה בסדר, אלא. טוב, עכשיו בוא נתחיל עם הצרות האלה. טוב, נאצ'ות זה יצטרך כנראה לעזוב. כמובן שנצטרך לשים פה עוד טוקן על כלום. וזה כמובן יהיה על רייט ורק. בסקט. טוב, מנדי, יש את זה כבר. נשיונס. איזה טיפש אני אשים פשוט את לנין. טוב, בוא נבדוק עם טוקן קצת בהרבה יותר גבוה. טוב, כנראה שאני צריך לקחת את הזארד. כמה זמן לא אמרנו את השם הזה. וואי, יחבל לנו שהוא יחזור. הזארד שלי היו טובים. וואי, בקושי כבר מכירים אותו, את הבן אדם. זוכר אותו בצ'לסי. איזה ימים טובים. טוב, אלא כנראה שלא גמרנו. איפה יש עוד בלגי? וואי. יש, נו. אני לא מאמין. כך, רק תן לי אותו. אוף. כמה טוקנים אני מבזבז על זה, יואו.
לקח את הקרוס הזה כבר ותשחרר אותי. כל הטוקנים שלי מתו, זהו, מתו, הלכו, חוסלו. تغطيته ممتازة جدا جدا. יאללה, 4 של 10% בסקסאי. ובואו נגמור גם את אינטר. תפתיח סתם לוקה כל הפח. תנו לי דקה. ורנדום פק, תוך שנייה, איזה יופי. נייס. סתם ניס, יאללה ניס, בואו נסיים את נייס. מה אני קורא להם נייס? רמוס. תנו לי דקה. ו4 ספיישל פק של כפול 1. עכשיו בואו נעשה עוד אחד של גלאטסראי. כמובן שזה מאוד מאוד קל. גלאטסראי. איך אני שונא את זה שהם עושים. אין, הם פשוט משחק כאלה מגעילים. אלא כבר. הנה, סוף סוף. וואי, אין לי כוח אליהם כבר, הם הורגים את הנפש של הבן אדם, הוא רוצה לשחק בכיף שלו ואתם הורסים לו את כל ההנאה. שניידר. גלאטסראי כמובן. גלאטסראי. מי שראה את הסרטון והגיע לכאן, וואלה, באמת כל הכבוד לו, תודה רבה. אבל הייתי רוצה לשאול פה משהו. מה אתם אומרים על הבית של מכבי חיפה בליגה האירופית? ומהם אתם חושבים שהם יעלו? וזו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, ברק בכר הכוכב האדום. תנו לי דקה. שנייה. זאת השאלה הראשונה. עכשיו שאלה שנייה, הכוכב האדום, אם אתם אומרים שהם עוברים את מנצ'סטר סיטי, לייפציג ואת היאנג בויז, אני אומר את דעתי, לפני שאתם כותבים. אם עכשיו הכוכב האדום של ברק בכר עשה 6 נקודות, שתי המשחקים הנצחים נגד לייפציג, הם לוקחים את המקום השני ועולים לשמינית הגמר בקלילות. זכרו טוב, בקלילות. ולייפציג נושרת לה הישר לליגה האירופית, וככה אני חושב שזה יהיה. אבל אם הם יאבדו נקודה 2-3, זה כבר הם יכולים, אבל עדיין זה מאוד מאוד קשה. מאוד. אז ככה אני חושב, ויש מצב שכאילו עולם כמנהגו נוהג, ובסוף כאילו לייפציג וסיטי יעלו, ומה שצריך להיות בסוף יהיה, כאילו לא יהיה משהו מיוחד. זה גם יכול להיות ככה, אבל זה מה שאני חושב לגבי ברק בכר. ועם מכבי חיפה, לא רק שהם ינשרו, יעיפו אותם מהאוזניים מהליגה האירופית. אחרי הבית שהם קיבלו, זה לא בית מוות בליגה האירופית, אבל בשביל מכבי חיפה זה הכי בית מוות שיש.
הכי סבל, הכי עצבים. ככה אני חושב. אז תגידו מי יעלה, מי לא תעלה, אם שתיהם יעלו, אם שתיהם ירדו, מה שאתם חושבים תגידו. טוב, אוקיי. לא יודע, לזרוק אותו? נעשה הכל, רק תנו לי. עכשיו מה הבעיה? דגלים? מבטיח שאין פה בעיה. מבטיח שאין פה כלום. המרוקאים. אייש. אוף. עכשיו שפיל של קארד, יאללה נו כבר, נו חפרתם. טוב, יאללה בוא נביא טוקן של קורטואה ותטוזו לי כבר מהעיניים. אין לי אפילו את זה, יאללה נו. וואי, אני יודע שאני יכול, אבל זה קשה. יאללה, אני צריך כבר לתת קצת יותר מפנק, קצת יותר נותן. אני לא בנקר עם כל הקלפים המכוערים שלי האלה. תן, הכל טוב, הכל פתוח. ביי. הנה, בסדר, אני זורק גם את מודריץ' טוטי, גריזמן, פוטיז, ולוורדה טוץ, זה גם, וצ'וקוויזה טוץ, זה כאילו גם לא בסדר. איו. יש, סוף. עכשיו רגע. אין מצב שאני נופל בפח הזה, אין מצב. לא יקרה. לא יקרה.
וואי וואי, איזה חונק אני. אתה יודע מה? קח, שנייה. צרפתי מגעיל מסריח, יאללה גרוע. יש, ניצלתי מלהעיף את גריזמן ואת... תנו לי דקה. הטופי של 88 עד 92 שהוא חדש מובטח, וכפול 5 רנדום, שכפול 5, יש גם כפול 1, כפול 2, כפול 3, כפול 4, כפול 7, כפול 9, יש מלא. הכפול 5 זה חבילת המזל שלי. אבל כאילו, זה טוב שזה כך יצא. פליפה סנטנה. שלקה. שלקה פה בכלל? נשאר לי עוד אחד, טוב. תסתכלו איזה עשירות, איזה דגלים שונים, קבוצות שונות, כרטיסים, תסתכלו את הבונדסליגה, איזה עשירה, איזה יופי. אין לי כוח לזה, דווקא מתי שאני צריך, אין לי. כשאני לא צריך, יש לי. الآن بمسك عن حيط بيرفكت. עוד 10% טרטים, 50,000 קוינס חבילה אחת של כפול 2. תסתכלו תוך שנייה איך עשינו מפסליס נדר שהיה על 1 או 0, לא יודע. עשינו ממנו 6, אתם מבינים? ככה זה. יאללה. אינטר. מה זה? ראיתי שם משהו מאוד מיוחד. לא משנה. טוב, טייפ קארד, יאללה בוא תביא לי אינטר. כמובן שהיום באמת התחסל לי לגמרי כל הטוקנים, זה כאילו ידוע. הנה. יאללה, טוב בואו נרענן קצת את עצמנו, נפתח איזה חבילה או 2. וואי, אני לא יכול כבר, יאללה, גמרו אותי עם זה. אוף, אפשר לסבול אותה. Vamos.
טוב, יש לנו פה מגה פיק. ו-91 של 93 פלוס. אוקיי, זה איזי אומרים לנו. אוקיי, יובנטוס ופורטו. יובנטוס. הנה זה מרחקת פעם, איזה עצבים איתם. וואי, את מי אני עוד יכול לעשות? יאללה, נו, עוד נשאר אחד. יש. טוב חברים, כאן נראה לי שזה נגמר. עשינו פה מלנטות. וואו. אימא'לה, בוא נספור. 1, 2, 3, לא זה מזמן. הנה 3, כי היה לי 1. קיצר, אני יודע איך אני סופר, אוקיי? לא זה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. ווואו. סתכלו, זה צבעוני, איזה יופי. וואו, זה מחמם את הלב. זה באמת מחמם את הלב, מה אני אגיד? אימא'לה. טוב, בוא נפתח מעט הפיקים. קדימה. בהמשך בזבזנו המון איזה טוקנים, המון. עכשיו אנחנו מושלמים. זה באמת היה בסוף כל כך קשה שהגענו לרגע הזה. בוא נפתח. ג'ו, שפשיפטר. רודיגר סטרייקר כבר 96, איזה יופי, איזה התחלה. קבלו 3, 2, 1 יאללה. אבל נפתח רנבו, אוקיי. אני לא מזלזל בחבילה הזאת, כי אני פותח אותה מאוד מוקדם, זה אומר שהיא גרועה. כן, היא גרועה כי זה רק 10% וזה לא מביא לי כלום ולא מעניין אותי. אם הייתי יודע שזה 100% אז הייתי פותח אותה עד הרבה מאוחר. זה לא הביא לי כלום. בסק סייפק, יאללה בוא נפתח.
10% דוץ, יוצא לנו פייצ'ר סטאר. גורדון, קלולו. אוקיי, יאללה, פיק ראשון זה המגה פיק. כמובן לוקחים את החדש. דיון כפות, יאללה, תראו. ועכשיו כל הקטע מתחיל. רק רגע. צריך לפתוח את זה. בואו נפתח גם את הכפול אחד שהוא מעניין, אבל לא כל כך כמו שאר החבילות. אני מקווה פה למשהו טוב. אייקון. כאן לבר הוא יפה. ההתחלה שלנו זה רודיגר 96 סטרייקר. עכשיו יצא לנו קלף הזה. ואוקיי, 93 גם יפה. מכפול אחד גם יפה. אוקיי, זה התחלות טובות. עוד לא הגענו באמת מה שצריך לצאת טוב. בטח איזה סלח משהו גרוע. פליטי טוב רגע. אוקיי, יש לנו אנטיג'ים פלוס, חברים, יאו. יאללה, אני לא יודע ממה להתחיל באמת, הכל פה טוב. יאללה, עכשיו, שנייה, זה עוד לא התחיל, זה עוד לא. יאללה, כנראה כבר מעכשיו. כפול 3 יוצא לי 86, יחסה. טוב, יאללה, מעכשיו זה מתחיל. בואו נפתח 2 רנדום. הראשון מהרנדום, הראשון מחמש החבילות האחרונות זה יהיה טוץ, ויניסיוס וגריליש. איזה יופי. וכמובן זה גרוע. לא יודע איך, אבל כאילו, איך זה יכול להיות? טוב, לא, 5. בואו נפתח 92 פלוס, אני יודע, 90 פלוס יותר גרוע, אבל עדיין. ברנד. טוב. יאללה, ראשון מה-90 פלוס, זה לואיס פיגו 91, אוקיי, יצא לנו שייפשיפטר, ויש לנו כאן אייקון, שזה יצא קמבל, LW. התחלות טובות, אבל אנחנו כבר במשהו אנחנו במצב של ההמשך. אייקון, צ'אבי 93. אוקיי, יש לנו פה דבר כזה אדום. לאודרופ. אוקיי, לאודרופ 90. עכשיו יש פה לנו פה טוץ, שהוא יהיה כנראה רפיניה. ושאחריו יסלח, מה זה הקלף הזה? אוקיי, ווינטר, קרוס, טוץ אחרון, איסי, מי זה? לא יודע. אוקיי, 93 פלוס שייפשיפטר. איזה פשלה. איזה פרנקובסקי, כן, זה פשלה. וכפול 5, זה יצא פייצ'ר סטאר. היי! גם אני! מי זה? טרשטגן, אני לא מאמין, יואו! יש לי אותו, אבל איך? וואי, איזה מתח. היה בשניות האחרונות. טוב, אז בואו נסיים פה את 3 האלה ונגמור את הסיפור. מי זה? טוב, אז 86, יחסה. יאללה, אייקון, נו. לפחות משהו טוב, אני יודע, למרות שלא יוצא לנו כלום. יאללה. יאללה, הביתה. טוב חברים, אני מאוד מאוד מקווה שראיתם עד הסוף. וגם אם לא, הכל טוב. שימו סאב ולייק.
שתפו את הסרטון, תגיבו על מה שאני חושב, על מה אתם חושבים, מה יצא עם הקבוצות הישראליות, כמו, בוא נגיד, את זה גם לא שאלתי, מה יהיה עם מנור בטוטנהאם, מה יהיה עם דניאל פרץ בביירן, אם ברק בכר והכוכב האדום יעלו בשלב הבתים של ליגת האלופות, או שחיפה, או אפילו חיפה תעלם עם הבית הקשה שלה. כל זה מקווים מאוד שתגיבו. תנו לייקים לכל השורטים. וסתם כדי לראות, קיבלנו רק אותו. פשוט לא מאמין. חוץ מזה לא משהו מיוחד, אולי דנרומה, אולי נויר שגם לי. טרשטגן שיש לי אותו. וזהו, עד כאן חברים, היה סרטון כיף, באמת מענה, 45 דקות פינקתי אתכם. ולכו לסקר עכשיו, תגידו לי מה אתם חושבים שם, מה אתם רוצים שיהיה בסרטונים הבאים, ועד אז יאללה, ביי.